שלום לכולם, הצטרפתם אלינו לביקורת שירים של האירוויזיון, מה שנקרא בשפה המקצועית ריאקשן. אתה מכיר סרטוני ריאקשן, אהוד? כן. איזה שקר, הוא לא מכיר שום סרטון ריאקשן. כולה זה, כן. אז אנחנו כאן זיזו, ואני שחר, ואהוד, ואנחנו הולכים לצפות היום בשיר של ספרד. גילוי נאות, זיזו הוא יליד ברצלונה. לכן הוא פה. לא בגלל שהוא בחור כאילו נאה עד מאוד. גם קצת. אז שניכם כאילו ילידי ברצלונה, שזה מאוד מגניב. גם מיקי? גם מיקי. הוא ילד ברצלונה. מיקי נונס, זה איך שלא אומרים את השם שלו? נונס, נונס. ככה שאנחנו לא יודעים להגיד, אז הוא גם... כמו בספניה, יש אניה. זה אותה אניה? אניה. זה האם עם הקף מלמעלה. עם הדבר הזה. מיקי הוא הנציג של ספרד, שאנחנו עוד מעט נראה את הקליפ שלו, את השיר שבעצם ייצג את ספרד באירוויזיון 2019 כאן בתל אביב. ואנחנו נגיב. הן נורא חמודות, הבנות האלה. ההתחלה מעולה. קופצת עם מטות. ההתחלה מאוד מבטיחה. אוהבת זה שלא מוכפצות. איפה? הנה הוא. איך הם רוקדים? נהנים לי את כל הספרדים, אה? נהנים לזוז. אם השיר היה מיוחד בטירוף והוא היה עומד שם לבד, אז היה מספיק. גם מה הוא לובש גאפ? אתה כבר מזהה? לא, זה לובש סבל גנרי, מה? באתי לבאז. ספרד זכתה פעמיים ברציפות, כן, ב-68-69. ב-20 שנים האחרונות נראה להם במוצא של ספרד. יכול להיות. פעם היה להם כזה תור זהב, היום הם כזה... זה, הדוסים עשו ממנו שיר איזה פסוק. אומייגאד, נכון. אשר מלאך השם, אם לא. אחת עונה של שירי ושל שחר, בואו ועכשיו נרקוד. שירי ושחר. שיתו ושמחו. ויזו ושמחו. אה, גאולה. הוא בן 23, הוא נראה יותר מבוגר. כן? לא? כאילו מה, 23 אני שם. זה ביט אפריקאי קלאסי. כן? איך אתה יודע? לא יודע. זה מהשירים האלה שכשהם עוברים הם נשארים לך בשכל. מה הוא שר? לוידה לוקה. אתה יודע, אני אקרא את זה, הכיסוי אליי נפל. אנחנו נדבר גם על המשמעות של זה. כן, אבל רגע, אתה נדבר שמוע מהמונה אחר כך. אהוד, ביום שאתה היית קטלוני, גם אתה היית יכול לגנב פה חלק מהצגה. זה קצת המנון, קצת המנון מונדיאל, נכון? ב-79 היה שיר שקראו לו טו קנסיון. סליחה, שנה שעברה היה שיר שקראו לו טו קנסיון. נכון. חמודים. אתם חשבתם ששתיק אחד שיעבוד לכם יעבוד שוב? מה הוא אומר? לבנדה? לבנדה דה? לבנדה יהיה קיו. מה זה אומר? אני חושב מאוד שמח שהניסוי בעיניי נפל. נראה לי שכאילו... נכון, זה מה שהוא אומר. עכשיו הוא רואה את העולם. עכשיו יש לו מלא פנטזיות. יש לו סיפור כאילו... יש לו סיפור? הוא יודע להופיע. כן. אין ספק, הוא יודע להרים. השיר עצמו די כאילו כמו עוד... הוא די גנרי. 1700. באמת שהוא מאוד גנרי. אפשר לזרוק אבן וחמש קלפות ויוצא לך הספר. הוא נשמע כמו משהו ששמענו כבר, אבל כיפי anyway. כן. לא נראה שהם יכולות לנגן בלייב בכיפות, אז... אסור לנגן בלייב על הבמה באירוויזיון. מה זאת אומרת? כן, הכל מוקלט מראש. מה? איך עושים? אני לא מזכיר לכם אפרופו אירוויזיון. משהו קופץ? בסוף, ממש בסוף. איזה סוף מסיים את זה. אבי טולדנו. נכון! אבי טולדנו. וואי, ממש. עם הזה עם הרגל. כן. בואו נעשה את זה ביחד. אבי טולדנו, אוקיי. ייי, מיקי. השקיע, השקיע. חמוד. אוקיי, לא יזכה. יכול שהשיר לא מדהים, אבל אנשים בו השקיעו. כל הכבוד המאמץ להשתתף, זה מה שחשוב. יפה. אתם רוצים שניתן להם כוכבים, דרקונים או תרנגולות? תרנגול זה רק... תרנגול כי זה הומאז' לנטע. כוכבים בגלל הלוגו. ומה זה? דרקונים, כי דורין אטיאס. אפשר נטעים. נטעים, איך? כמה נטעים. נטעות. אולי נחלק את הגולגולים של נטע? בואו ניתן גולגולים! אוקיי, אז השיר של ספרד, כמה גולגולים מגיע להם?
מתוך כמה? חמישה? אחד וחצי. באמת? וואו, ממש... שתיים, נגיד למעלה. אתה לא חייב. לא. יכול להיות שאנחנו הרי נוציא פה איזה ממוצע כזה. אחד וחצי מתוך חמש זה לא כזה קצת. אהוד, כמה אתה נותן להם? שתיים. שתיים? שתיים וחצי. אז אני אתן שתיים, ולדעתי זה פשוט אנחנו נסגור על הממוצע הזה. חבר'ה, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה לספרד ולמיקי, ואנחנו נתראה בתל אביב. במאי.